האמונה מתחילה מהאמונה בעצמו. מה זה כמאמין בעצמו? מאמין שיש לו נשמה קדושה, שאורה כאור החמה, כאור השמש. הנשמה של יהודי היא אור עצום מאוד, גדול מאוד, שיכול להאיר את כל העולם. כמו שהשמש מאירה את כל העולם, כל יהודי יש לו נשמה שיכולה להאיר את כל העולם. כל יהודי יכול להזיז את כל העולם בתשובה, כל יהודי. יש לו את הכל להזיז את כל העולם בתשובה. כל יהודי. כל יהודי יכול לזכות להגיע לדרגה של משה רבנו. כי הנשמה זה חלק אלוקי ממעל. כמו שהאלוקים מסוגל לכל, כל שמה היא מסוגלת לכל. להגיע לכל הדרגות. להאמין בעצמו קודם כל, לדעת מי אני. אתה אומר, אני, אתה, על מה מדבר? על הגוף או על הנשמה? על הנשמה. והנשמה היא תורה. זה נקרא להאמין בעצמך, שאתה יודע שלך שמה אלוקית, שהאושר הוא אינסופי שיכול להאיר את כל העולם, והרצון שלך אמיתי, שזה שייך לנשמה שזה אתה, הוא כולו טוב. כולו טוב. רק מי שמאמין בעצמו יכול להאמין בקדוש ברוך הוא, יכול להאמין בתורה ויכול להאמין בצדיקים. האמונה מתחילה מהאמונה בעצמו. רק מי שיש לו אמונה בעצמו יכול להאמין כל האמונות, להגיע לאמונה שלמה. כל העבודה של אדם להגיע לאמונה. לא רק להאמין בבורא עולם. להאמין בבורא עולם, בתורה, בצדיקים ובעצמי. זה אמונה. להגיע לדרגה שאדם יודע שהכל לטובה. שעל הכל יגיד תודה. אין כך שהוא יגיע לאמונה שלמה. שהוא מודה לשם, שווה אתם בשם. כל היסרון תסחר בנתגל שעשו לך אמונה. תתפלא על אמונה. או תפילה על אמונה, או תפילה על אמונה. איזה עשיר קנה שטח והביא קבלן שיבנה לו את הבית. אומר לקבלן, תראה, תבנה את הבית עגול, חדרים עגולים, מטבח עגול, שירותים עגולים. הקבלן, פעם ראשונה שבא, אומר לו, בסדר, מה שתרצה אני אבנה לך, מה? רק תסביר לי, מה? מה העניין? אומר, חמותי אמרה לי שאני אשאיר לה איזה פינה. אז כולם שיצאים לבנות עכשיו בתים עגולים. יש לו איזשהו פינה לחמות. אתם יודעים למה אנחנו מברכים את החתן בקלה, כשהוא ישמח אותם, כמו ששימח את אדם וחווה. מה השמחה שלהם? לא היה להם חמות. איזה מורה אומר לתלמידים שלו, צריכים תמיד להשתדל, לתת יותר מה שלקבל. אחד מהילדים אומר, מעניין? כל הזמן אבא שלי אומר לי, רק לתת, בלי לקבל. מה אבא שלך עובד? אומר לו, הוא אגרופן. רק לתת. קבל אגרוף, זה לא כדאי. לא משתלם לקבל שום אגרוף. טוב, בסדר, תשמע. פרשה הקרובה, פרשת שמיני, תורה מספרת לנו שבפרשה הזאת משה רבנו
הקים את המשכן. והיה חנוכה. ושני הבנים הגדולים של אהרון הכהן, נדב אביהו, אתה מספר לנו שהשם המית אותם. איך אהרון קיבל את הניסיון הקשה מאוד? ניסיון מאוד קשה. שני הבנים שלו הגדולים מתים מתה מאוד לא טבעית ורגילה. ביום הקמת המשכן, באמת איך אהרון קיבל את זה? התורה אומרת, וידום אהרון. ושאלתי, למה לא כתוב בישתוק אהרון? כי שתיקה זה רק בפה. אתה יכול לשתוק בפה, אבל תוך תוכו רוח שערה. עצוב, מדוכא, עצמני, לא מרוצה, כל מיני רוחות שערות. לא, הוא שותק בפה, אבל תוך תוכו רוח שערה. ממש תלונות, טענות, כל מיני דבר יכול לעבור בפנימיות של הבן אדם. התורה מעידה לנו שאהרון הכהן היה בדרגת אמונה עצומה וגדולה מאוד. וידום, שבפנימיות שלו הוא שתק, לא בחיצוניות, לא רק בפה שתק, אלא בפנימיות שלו הוא קיבל באמונה ככה שהם רוצה, לא היה לו שום שאלות, אמונה שלמה. לא רק שאמונה שלמה, שבדי זה הכל נקרא אמונה שמלמה, הוא היה בשמחה. שתק והיה בשמחה. מה הוכחה שהיה בשמחה? התורה, רש"י הקדוש אומר, כן? וידום אהרון, קיבל שכר על שתיקתו. אהרון הכהן קיבל שכר על שתיקתו. ומה השכר קיבל? שנתייחד עמו הדיבור. שנאמרה לו לבדו פרשת שטויי יין. מה שמעיד לנו, מה השכר קיבל? שכשברוך הוא התגלה אליו, הרי כל התורה קיבלנו אותה, השם ברוך דיבר עם משה רבנו ואמר לו את התורה והוא כתב לנו אותה. פה אשי אומר שפרשת שטויי יין נאמרה לאהרון לבדו, לא לאהרון ומשה, לאהרון לבדו. זה שפרשה של שטוי יין נאמרה בתורה לדמי עדי אהרון הכהן. ספר בית אהרון אומר, זה ההוכחה שאהרון יהיה בשמחה. מה ההוכחה? כי אדם, הנבואה לא שורה רק מתוך שמחה. הוא הגיע לדרגה של נבואה גדולה מאוד, עצומה, ששם התגלה אליו, ואמר לו פרשה שלמה. רק אם הוא בשמחה יכול להיות לו התגלות כזאת. אחרי שכתוב בידום אהרון, שהוא היה בשמחה. זאת אומרת שהיה באמונה שלמה. היה לו אמונה שלמה. וזה כמובן, כמו שתמיד אני אומר לכם, שהחומש והתורה הקדושה, זה לא ספר סיפורים, ולא ספר היסטוריה. כל מילה בתורה היא כתובה בשביל כל אחד מאיתנו, כל אחד מעם ישראל. כשאתה רוצה להגיד לכל אחד, אדוני, תחשוב את הניסיון שיש לך, האם מגיע לניסיון של אהרון הכהן, שכתפו לו שתי בנים גדולים, עד שגידלו אותם, עד שגידלו לדרגה, להיות כהנים בית המקדש. וביום אחד, השם החליט לקחת אותם. קודם שוב, עם הניסיון שלו, זה יותר קל שם של אהרון, או יותר קל, ודאי שכועד יבין שיותר קל. אז עם אהרון הכהן, וידום אהרון, שהוא קיבל את הכל באמונה שלמה, בשמחה, גם אתה.
גם כל אחד מאיתנו צריך לקבל את הכל מה שעובר עליו באמונה ושמחה. זה מה ידומר, אמונה שלמה. איפה מצאתי עוד מקום שכתוב בידום? אצל רבי נחמן ברסלב. אדוננו רבי נחמן ברסלב כותב שעיקר התשובה שישמע בזדונו ידום וישתוק. אז אמרנו, למה כפל אמר ידום וישתוק? ולמה הקדים את הידום לפני ישתוק? אלא זהו מה שהשם זיכה אותי להבין, זה מסביר את מה שכתוב כותב מעלה. כשאדם שומע ביזיון, צריך להגיע כזו דרגת אמונה, אמונה שלמה, שידום, השם רוצה שיבזו אותי, מצוין. אדם צריך להגיע לדרגת אמונה, שכל מה שקורה איתו, הוא יודע שזה השם, הוא מקבל את זה באמונה שלמה. אמונה שלמה. רק אחרי שהוא קיבל את זה באמונה שלמה, שזה בא ידום, רק ישתוק גם בפה. רבנו בא להגיד לנו שהשתיקה בפה תהיה תוצאה של אמונה שלמה. כי אם אדם סתם שותק, אבל בפנים הוא כולו רוח שערה, שמבזים אותו, אז כולו רוח של שנאה, איך הוא ביזה אותי, הוא שותק, לא מדבר. רוח של כעס, רוח שערה של כעס, למה זה ביזה אותי? רוח שערה של לפעמים בוז, רוח שערה של זלזול, אני לא מתייחס עליו, שיגיד מה שהוא רוצה. זה לא שתיקה אמיתית. השתיקה שרבנו דיבר עליה, שעלדה זוכים בתשובה, זה ידום וישתוק. שיקבל באמונה את הביזיון, שהשם ביזה אותו, וזה טוב בשבילו. מקבל את זה באמונה שלמה, מתוך האמונה הזאת הוא שותק. וזה, אז זה הרבה נאמר שזה עיקר התשובה. תמיד שמעתם ממני במשקנת הספרים, יודע את הכלל שאני חוזר הרבה, שכל הבריאה כולה שהם ברא אותה בשביל מה? בשביל האמונה. שבורא העולם נתן את כל התורה בשביל מה? בשביל האמונה. כל המצוות בשביל האמונה. כל תכלית האדם זה האמונה, כל דרגה של האדם זה האמונה. כל שמעתם, קראתם. אני אומר קצת, מזכיר קצת. פה אנחנו לומדים שעיקר תשובה תלויה באמונה. אם אדם לא יהיה לו אמונה שלמה, הוא לא יכול לזכות לעיקר התשובה. לא יכול. עיקר התשובה שאדם ישמע בזיונו ידום וישתוק, ידום אמרנו זה אמונה שלמה. שהוא מקבל. מה זה הביזיון? אין כפשוטו שמישהו מבזה אותך. אתה מאמין שהשם מבזה אותך. אתה מאמין שהשם מבזה אותך וזה טוב. כל בזה באמונה שלמה. וידום אהרון, שתוק, ודום. וכמובן שותק. ואין כפשוטו מה שכל הזמן היצר מבזה את הבן אדם. שאדם פה לא הולך לו והוא נהיה מזה עצוב. פה נכשל והוא נהיה מזה עצוב. זה לא קשור, זה לא קבל ידום. שאדם צריך לדעת שהוא מקבל את מה שעובר עליו, הכל, את הירידות, ידום, מקבל את זה באמונה, את הנפילות, ידום, מקבל את זה באמונה, את הכישלונות שנכשל, ידום, מקבל את זה באמונה, הוא לא עודף את עצמו, הוא לא מאשים את עצמו, הוא לא מאשים את אף אחד, הוא מקבל את זה באמונה ושמח, זה הפשט של ידום. שהוא מקבל את כל הביזיונות שעוברים עליו בחיים, בדרך של עבודת השם, בדרך שהתשובה שעובר על בן אדם ירידות, בנפילות, בקשיים, בבלבולים, ועובר עליו מה שעובר עליו, הכל יקבל, הוא מקבל את זה בידום. שהוא מקבל את הכל באמונה. ככה השם רוצה של ירידה. תודה. תודה לך השם. שר השם על הירידה. ככה השם רוצה ש... בינתיים שאני עדיין אקשל, כי עוד אין לי ידום, ידום. ידום וישתוק. אני חושב שאדם שזכות להם תשובה, צריך לזכות שיהיה לו
אמונה שלמה. אז שאלתי את עצמי, אם כל התכלית זה לזכות לאמונה שלמה, נכון? אז איך זוכים לאמונה שלמה? נכון? יש הרבה עצות לזכות לאמונה שלמה. ללמוד תורה, כן, מצוות, ללמוד תורה, אבל כשלומדים תורה, ומכוונים, אני לומד תורה, שיהיה לי אמונה שלמה. כן, מצוות, מכוון שאני עושה את המצווה הזאת, שנזכה על ידי זה לאמונה שלמה. ללמוד על אמונה, להתפלל בקש מהשם שיתן לנו אמונה. כל העצות הן נכונות ואמיתיות. אבל מהי העצה הכי גדולה? זכות לאמונה. כתוב בכותב מוהר"ן, את העצה הכי חזקה לזכות לאמונה. הכי. לזכות לאמונה שלמה. כתוב בכותב מוהר"ן. מה כתוב? כתוב שהעצה הכי גדולה לזכות לאמונה שלמה, זה וידוי דברים, שאדם מתוודא כל יום על החטאים שלו. זה העצה הכי גדולה לזכות לאמונה שלמה. שאלתי את עצמי, מה הקשר? למה? למה עד שאדם מתוודא כל יום על החטאים שלו, הוא יזכה לאמונה שלמה? חונן אדם דעת חנן אותי להבין, ועכשיו יהיה רצון שכולם ייכנס בלב שלכם לדעת איך עושים התבודדות נכונה. שאדם עושה התבודדות נכונה, שהוא מבין שכל אבון שהוא נכשל בו, למה הוא נכשל באבון? למה? כי עשה לו אמונה. אדם שיש לו אמונה בדבוק בשם, הוא יעשה עבירה? לא. דבוק בשם. גם יש לו ניסיון לשם, הוא אומר, בוש עולם, יש לי ניסיון, תן לי את הכוח לעמוד בניסיון, תעזור לי, לא לקשר. הוא חי את האמונה. הוא לא יקשר. יוצא שהאבון הוא רק תוצאה של האבון העיקרי. שמהו האבון העיקרי? שאדם הוא לא חי את האמונה. האבון הוא רק תוצאה. האבון העיקרי זה האמונה. הם לא חי את האמונה. התוצאה שבגלל זה הוא נכשל בעמון, התוצאה שבגלל זה שחסר לו אמונה, הוא עושה את המצוות לא בהתלהבות. ככה, אדם יש לו אמונה, אז בוא שעולם, עכשיו נקבל מצווה, לעשות לך נחת רואה, תעזור לי, לעשות אותה בהתלהבות, בשמחה. חי את האמונה שהשם עכשיו, הוא עושה נחת רואה לשם, הוא עושה את זה. חוסר אמונה הוא התוצאה של למה אדם מפלל בלי כוונה. כל המידות רעות. הם תוצאה של חוסר אמונה. אתה כעסן, למה אתה כעסן? כי חסר לך אמונה. אתה רוצה לטפל במידה של הכעס? צריך להתפלל על אמונה. אם תתפלל כשלא תכעס, לא תוכל לפתור את הבעיה. למה אתה כועס? כי חסר לך אמונה. למה אתה עצוב? כי חסר לך אמונה. למה אתה גאוותן? כי חסר לך אמונה. למה אתה קנאי? אתה מקנא. למה? כי חסר לך אמונה. למה יש לך שנאה, אתה שונא, כי חסר לך אמונה. ונסביר דבר דבר, למה יש לך תאוות, כי חסר לך אמונה. יוצא שאדם שמבין את הדעת הנפלאה הזאת, אז הוידוי שלו מביא אותו לאמונה. כי הוא עומד מתבדל לפני השם. ריבון של עולם, תודה לך שהתפללתי היום שחרית, או מנחה, או לא משנה. תודה לך שהתפללתי. אבל איך התפללתי? בלי שום קשר איתך, סתם קראתי מה חסר לי? חסר לי אמונה. אני מודה לך על זה שהתפללתי בכל אופן, אבל אני מבדל פה לך. שחסר לי אמונה, בגלל זה אני רחוק מתפילה. אני כשבור תסלח לי על זה שחסר לי אמונה. תמחה לי, תעזור לי שיהיה לי אמונה, תן לי אמונה שלמה. תעזור לי כשבור שיהיה לי אמונה שלמה, שאני בתפילה הבאה אני אעמוד פה לך ואני אתחבר איתך. מתדבק בך, כמו שרבנו כותב, שעיקר ההתחברות והדבקות לשם הוא על ידי התפילה. שבאמת, כל מילה אדם צריך להתחבר עם השם. כמו שעולם, נגיד, אדם עשה איזה עבירה מסוימת. כמו שעולם, חטאתי אז את העבירה כזאת. למה? כי חסר לי אמונה, שכחתי אותך בכלל. והייתי דבוק בך. זה העבירה רק תוצאה. כי התכלית של אדם צריך להיות דבוק בשם 24 שעות.
אבל אם יעשה את התשובה של כל יום בצורה הנכונה, אז הוא יתפלל כל השעה על מסע לאמונה. אז כל יום יתוודע ויבין שכל זה זה בגלל שחסר לאמונה. מה שאמר, למה עשית עבירה? בגלל שחצי, שכחתי אותך, אם הייתי זוכר אותך והייתי דבוק בך, הייתי מבקש ממך שתעזור לי, אפילו שתגבר עליי הרצון, אפילו הרצון רע, הייתי מבקש ממך, הייתי מתחנן פניך, היית עוזר לי. אבל בגלל שאני רחוק מאמונה, בגלל זה נכשלתי. וכך אדם מספר לשם את כל מה שעובר עליו. כל דבר הוא אומר אותו להתפלל. על מה? על אמונה. יוצא שכל השעה הוא מתפלל על אמונה. כל השעה הוא מתפלל על אמונה. כל הבידוי דברים, חשבון נפש. כל דבר מתפלל על אמונה. ועכשיו האדם יש לו מידה רעה. רוצה להתפלל, לבטל אותה, אותה. והכל שורש לכל זה הסרון באמונה. אז אדם שמבין את הדעת הנפלאה הזאת שזכינו, אז לכן הבן הוא אומר הבן הוא כותב ככה, כשאדם יודע שכל מאורעותיו הם לטובתו, שאדם מגיע לגזו אמונה שלמה, שיודע שהכל לטובה, שאין רע בעולם, הכל לטובה. אז איך זוכים לדעת הזאת? הוא אומר, הבן הוא עדי בידוי דברים. עדי שאדם מתוודא כל יום, ספר לשם מה עשיתי מאתמול, עד היום, כל יום. אז כמו שאמרתי, מה הקשר? בין בידוי דברים להגיע כזו אמונה שלמה, אז השם חנן אותי להבין הקשר. כי כל הבידוי צריך להיות על אמונה, וכל התפילה צריך להיות על אמונה. כל היסרון אתה צריך להבין בגלל שחסר לך אמונה. כל שאתה אמונה שאתה עדיין אתה רחוק ממנו, כי חסר לך אמונה. תתפלל על אמונה, או תפילה על אמונה, או תפילה על אמונה. או תפילה. תבינו טוב, שאמונה זה כולל את הכל. מה כולל? אמונה זה כולל שאדם מאמין בבורא העולם, שהוא בלת העולם. שישה ימים ואנחנו ביום השביעי. אמונה זה כולל את התורה, שהוא מאמין בתורה הקדושה. שבורא העולם הוא שנתנו את התורה הקדושה. אמונה זה הוא מאמין בצדיקים, שהוא מאמין בצדיקים, שרבנו כל הצדיקים, זה אמונה. ואמונה, אמונה שהוא מאמין בעצמו. מאמין בעצמו. זה אמונה. מה זה נקרא מאמין בעצמו? מאמין שיש לו נשמה קדושה. זה אור אלוקי אינסופי. איך שרים בבוקר, בזמירות הבוקר, שימו לב אל הנשמה, לשם שבו והחלמה, ואורה כאור החמה, שבעתיים כאור הבויקר, אוי דלאל לבב הויקר, לבב הויקר, ברון יחד, ברון יחד, ברון יחד, ברון יחד, כוכבי בויקר. אז מה אמרנו? הנשמה שאורה כאור החמה, כאור השמש, שבעתיים כאור הבוקר. הנשמה של יהודי היא אור עצום מאוד, גדול מאוד, שיכול להאיר את כל העולם. כמו שהשמש מאירה את כל העולם, כל יהודי יש לו נשמה שיכולה להאיר את כל העולם. אחרי הבנת הכותב, שכל יהודי יכול להזיד את כל העולם בתשובה, כל יהודי. יש לו את הכל להזיד את כל העולם בתשובה. כל יהודי. יהודי, 100 שנים, עושה רק עבירות, רק עבירות, ונטמע בכל התאומות שבעולם, ועושה את כל העבירות שבעולם, אחרי 100 שנים של עבירות ותאומות, קם בבוקר מה אומר? אלוקיי, שמש אתה תביא טהורה. כי הנשמה לא שייך בה שום דבר, היא חלק אלוקו ממעל.
מאה שנה עשה את כל העבירות, רק העבירות, לא עשה כלום, רק העבירות. זאת אומרת, בכל התאומות. אז מה? קם בבוקר, אומר לו, קין, שמע שנתת בי תורה. הרמב״ם כותב בהלכות תשובה, שכל יהודי יכול לזכות להגיע לדרגה של משה רבנו. למה? כי הנשמה זה חלק אלוקי במעל. מה שייך להגיד שהחלק של האלוקים הזה, הוא לא מסוגל לכל, כמו שהאלוקים מסוגל לכל, כל שמה היא מסוגלת לכל. להגיע לכל הדרגות. להאמין בעצמו קודם כל לדעת, מי אני? מי זה? שאתה אומר, אני, אתה, על מה מדבר? על הגוף או על הנשמה? על הנשמה. והנשמה היא תורה. כמו שאמרתי לכם, אני חוזר שוב אומר לכם. כל אחד, אם תשאל אותו בזמן של יישוב דעת, מה היית רוצה? מה יגיד לך? שהיה רוצה להיות כמו משה בנו, והיה רוצה להיות כמו שרה אמנו, ורוצים להיות כמו דבר הנביאה, ורוצים להיות כמו שבע צדיק, ורוצים להיות צדיקים, ורק להיות דבוקים בשם. מה היית רוצה? היית רוצה לעשות רע או טוב? רע, טוב. היית רוצה להיות רשע או צדיק? צדיק. היית רוצה להיות כעסן או סבלני? סבלני. היית רוצה להיות קנאי או עין טובה ולב טוב? עין טובה ולב טוב. כל דבר אם אתה לוקח עצמך שואל. היית רוצה להיות בשמחה או עצוב? בשמחה. מה היית רוצה? זה אתה, זה אני. זה נקרא מין בעצמך, שאתה יודע שלך שמה אלוקית, שהאור שלה הוא אינסופי שיכול להעיר את כל העולם, והרצון שלך אמיתי, שזה שייך לנשמה שזה אתה, הוא כולו טוב. כולו טוב. ורק מי שמאמין בעצמו, יכול להאמין בקדוש ברוך הוא, יכול להאמין בתורה ויכול להאמין בצדיקים. האמונה מתחילה מהאמונה בעצמו. אז אחרי שכל פעם מדברים אמונה, זה הכוונה לכל ארבע אמונה שדיברתי. אמונה בבורא עולם, אמונה בתורה, אמונה בצדיקים, ואמונה בעצמו, שאמרתי שהיא היסוד שעל כל האמונה. רק מי שיש לו אמונה בעצמו, יכול להאמין בכל האמונות, להגיע לאמונה שלמה. אז לכן, כל העבודה של אדם להגיע לאמונה. אחרי גם שאדם מתוודא. עכשיו שהסברתי את האמונה, אז בוא נגיד איך אדם מתוודא. בוא שעולם, למשל, תום דוגמה, מישהו חטא באיזה עבון, בוא שעולם חטא באיזה עבון, כך וכך, תוודא לפניך, בוא שעולם. מה הסיבה שבגלל שלא היה לו אמונה? איזה אמונה? אמונה בבורא עולם, אמונה גם בעצמו. אם היה זוכר, שבאמת הוא לא רוצה את העבון, הוא רוצה להיות טוב, רק עכשיו אין לו כלים. אבל מה הייתי רוצה? וגם היה מאמין שהשם בך, בעולם אני לא התפללתי. לא התפללתי שנזכה להצליח, להוציא את הטוב מהכוח לפועל. וגם עכשיו אני רוצה לעשות תשובה, איך עושה תשובה? סוחט על עצמו, אני באמת, בוא שם, לא רוצה מה שעשיתי, אני רוצה להיות כרצונך. סוחט על עצמו, דבר שלא זוכר את האמונה בעצמו. רוצה להיות כרצונך, אבא שלום. אנא בוא נעם, תעזור לי, תן לי אמונה שלמה, תן לי את הכוחות, שנזכה להיות, ממש להתגבר על כל הרע שלי, על כל, על כל מה שמפריע לי להוציא את, את התומר, כל הפועל, תעזור לי, תן לי אמונה שלמה, תן לי אמונה שלמה, בעצמי, תן לי אמונה שלמה בעצמך, כשבוכו. לא התפללתי בכוונה, למה? גם זה, אבא שלום, אני רוצה להתפלל בכוונה, תעזור לי. כשאדם מאמין בעצמו, יכול להתפלל, על העתיד. כי הוא מאמין שאני רוצה להתפלל בכוונה. רוצה, תעזור לי בו לעולם, תעזור לי. תן לי את האמונה שאני אעמוד תמיד בתפילה, תן לי את הכוחות. אז לאט לאט זה ייקח לו זמן, הרבה שנים. אבל אין, האמונה שלו, הוא כבר מתחיל לזכור את השם כל היום. זה השם חנן אותי להבין, שזה נקרא התבודדות כראוי. שכל ההתבודדות סביב האמונה, אמרתי לכם ארבע סוגי אמונה. שזה הכל זה כאן, הכל אחד, הכל כאן אמונה אחד, אבל זהו. מחולק כאילו לארבע בחינות. אז אדם זוכה שהוא מאמין בבורא עולם. אז יוצא שכל היום, כל הזמן, כל השעה ההתבודדות, כולם פעל על אמונה, כולם.
אין אמונה בעצמו שהוא יעמיד ברצון שלו, הוא לא יתבלבל, ואין אמונה בבורא עולם, שבורא עולם ייתן לו אמונה בו, ייתן לו שיעזור לו לאבא וכו', אין. אז לכן ממש, אז זה השם, הנה אנחנו אומרים ב-18, ברכה ראשונה, למען שמו, מה זה למען שמו? אמונה. מה זה כולם יודעי שמך, לומדי תורתך, שמה שמתברכים כל התורה, מה זה יודעי שמך? זה אמונה. יודעים את השם של הקדוש ברוך הוא, את השם של הקדוש ברוך הוא, שהוא רק כולו טוב ומיטיב, כולו רחמים. למען שמו, שיביא את הגאולה, למען שמו. יש לה אמונה שנזכה לגאולה, להגיע לאמונה שלמה. אחר כך בברכת האמתים, כן, אז גם כן, אדם רופא חולים, מתיר אסורים, הוא חי את האמונה שהשם עכשיו רופא אותו, והשם עכשיו שומר עליו, ומתיר, ומחזק אותו. אותה קדוש, קדושים שיש לו תיקון הברית, בכל יום יעלה לוחה סלע בלי הפסק. רק מי שקדוש יכול להעלה את השם ברך בלי הפסק. חוננו מתרחם ממנו לדעת רק על זה. מה זה? איזה דעת? לדעת את השם. לדעת שאין הוא לבדו, לדעת שהכל לטובה. לדעת את השם, להגיע לאמונה שלמה. השיבנו אבינו תורתך. אז כרגיע, להגיע לתורה שתכלית האמונה. קבל מקבל עבודתך. מה זה עבודתך? עבודת התפילה בהתבודדות, שזה גם עבודת הרצון וההודעה. מה זה? מה זה עבודתך? תפילה וההתבודדות ולהודות לשם ולרצות את הרצונות. סלח לנו אבינו, כחתנו, מה חתנו? שכמו שסברתי, החטא שלנו שאנחנו רחוקים מאמונה. חללו, כי פשענו, פשענו שאנחנו רחוקים מאמונה. איזה אמונה? אמונה בשם, אמונה ברצון שלנו. כמו שסברתי, שהרצון בידם של הבן אדם. וזה אתה פושע, למה? זה לפחות לא יכולת לעשות. אבל לרצות, יכולת? אתה פושע שאתה לא רוצה. גאל אותנו, גאולה שלמה, ראינה בעוניינו, תראה אותנו בעניות שלנו, איזה עניות, עניות שאין לנו דעת, אלא אנחנו עניים בתורה, עניים בדעת, עניים בתורה, עניים בתפילה, עניים באמונה העיקר, ברצון, באמונה. גאלנו גאולה שלמה, מה זה גאולה שלמה? הרבנו מדע, כי עיקר הגלות אינו אלא בשביל חסרון אמונה. גאלנו גאולה שלמה, תן לנו אמונה שלמה. למה? למען שמך. למען האמונה שנסכמת להגיע, שתגלה האמונה בעולם. גם רפאנו. הושענו, מה זה רפאנו? יש בה הושענו ונבשעה. הושענו, שנזכה לאמונה שלמה ונבשעה, כי תהילתנו אתה. שנגיע למצב שרק נעלל אותך ושבר אותך. כי תהילתנו אתה. נוכל להעלל אותך, שבר אותך. נגיד לך תודה על זה שאנחנו חולים, תודה על הכל. תהילתנו אתה. עם זה יצרתי לי, תהילתי ספרו. תהילתנו אתה. כל הברכות זה סביב האמונה. כי אתה טוב מיטיב לכל בברכת השנים. ברך השנים. מגיעים לאמונה שהשם הוא טוב מיטיב. אתה טוב מיטיב. טוב מיטיב. כל התפילה היא סביב האמונה. כל הסביבה. כי אנחנו בעולם הזה רק של לזכות לאמונה. אדם צריך כל הזמן להתפלל על כל דבר, פלל על אמונה, כל הזמן. פלל לבקש. אז באמת, אחד הדברים שרציתי, המציאות מכריחה אותי לדבר עליהם, זה השלום בית. מכת מדינה, כמו שאומרים. אפילו אברכים אלה הם שלום בית. למה? אלה הם אמונה. אתה רואה אבריח שאתה מחשיב אותו תלמיד חכם, אבל אין לו אמונה. לכן גם אין לו שלום בית. באים אליי מקרים של שלום בית, באברכים, מה שנקראים תלמידי חכמים. אין להם אמונה, שלום בית, כי אין להם אמונה. אדם, יש לו אמונה. אתם צריכים לדעת. יש דברים שצריכים לפעיל עליהם כל יום. אחד הדברים, כמו שאמרתכם, שמירת עיניים, תיקון הברית, אחד הדברים, שלום בית.
כי שלום בית הוא ניסיון של כל יום בחיים. כל יום בחיים יש ניסיון של שלום בית. כל יום. צריכים כל יום להתפלל. בואו שלום זכה אותי, תן לי אמונה שלמה, שכל מה שאני רואה אצל אשתי, וכל מה שאני שומע אצלה, זה ככה אתה רוצה. אם אני רוצה להעיר, אני צריך להעיר לך. כי ככה אתה רוצה. אתה מעיר לי, שתוקל לו אמונה. כל שכן מבזה אותה, כל שכן הוא מאשים אותה, כל שכן. כל מה שאתה שמעת משתך, אתה שומע, זה כל כך השם רוצה. כל הכל. לא טוב לך, תריב עם השם, אבשלום. תתבקע עם השם, תתעיל השם. תגיד לך שם, מה? תגיד לך שבור שאתה לא מוצא, מה השגעה שמשגיעה לך? מה אתה מתבקע עם אשתך? מה אתה רב עם אשתך? מה אתה? תריב עם השם, אתה רוצה לריב. כי ככה השם רוצה. ככה השם רוצה. כל יום צריך להתפלל, בוא נאמר, תן לי אמונה. תן לי אמונה. שאני אמין שכל מה שאני רואה ושומע את אשתי, זה ככה אתה רוצה. זכה אותי להתחבר עם אשתי בחיבור שלם. ממש חיבור שלם, כי אדם נשוי והוא לא מחובר עם אשתו. אז הוא כמו למעשה, למעשה כמו רבק. אין לו את הכוח של הנשמה של אשתו, כי הוא לא מחובר איתה. מחובר איתה זה ממש אוהב באותה אהבה, זה גמטרי אחד. מחובר איתה בשלמות, אוהב אותה. כזו אהבה עצומה. כל יום מתפלל על זה. שאני אחזר אחריה, ואני לא אשכח אותה, ואני ידע ממש כל הזמן לשמח אותה, וכולי, אני צריך להתפלל על זה יום, יום. יום, יום. ולחשוב מה שדרכים, איך הוא זוכר את אשתו, ואיך הוא מפגר לה, ואיך הוא מחזר אחריה, ואיך הוא מטיב איתה. כל יום צריך תפילה זה. ששם יעזור לך, ששם יעזור לנו. אני צריך תפילה, זה דבר אחד הניסיונות שכל יום יש ניסיון. אין. כל יום שהאישה תהיה שמחה ומושלת, אז עברת אותו יום, זכית, התפילה שלך התקבלה, אז כל יום להודות לשם, ראשון, תודה רבה לך שאת מחשיש שלי שלום בית, תחיים על כל עם ישראל, תמיד שאדם מודה על משהו טוב, ככה שמעתי בשם רבי יהודה זבלבוץ', זבלבוץ', שאתה מודה על משהו טוב, אתה תפלא על כל עם ישראל. לא רק שברוך הוא שיש לי שלום בית, חיים כל עם ישראל, שכל הזכרים עם ישראל ילמדו את שני הספרים, גן השלום ובריתי שלום. ויקיימו את העצות ויהיה להם שלום בית. כי שני הספרים, מי שהולך איתם, באמת הולך איתם וחי איתם, הוא יזכה שלום בית. עם עבודה, לא יום יומיים, בעבודה. עבודה. כל עם ישראל יזכו. אז כל יום צריך להתפלל. אם חם שלום לא היה לו שלום בית, אז הוא ילמד מזה, למה לא היה לי שלום בית. איפה החוסר אמונה שלי? כי הסברתי לכם. כל חסרון משלום בית זה חסרון באמונה. למה? איפה היה חסרון באמונה שלי? איפה נכשלתי פה באמונה? בגלל זה היה פה איזה בעיה. איפה? פעמים אפילו אדם לא עשה שום דבר, רק מה אישה מרגישה שהוא לא מתייחס אליה. הוא לא העיר לה, לא אמר לה כלום. אבל היא מגישה ממש בצער, ממש הוא לא מתייחס אליה. גם זה חוסר אמונה. כשאתה חי בגאווה עם עצמך, יש לך נשמה שקוראים לה אשתך, שאתה צריך להתחבר איתה בחיבור שלם, ואתה שוכח את זה, אתה חושב שאתה חי לבד בלי אשתך, בשביל מה התחתנת? אם אתה לא מתחבר עם אשתך כל יום, בשביל מה התחתנת? תדעת שתחבר עם אשתך, עם הנשמה שלך. אם לא אתה חסין שמה. אנשים לא מבינים את העניין הזה. הבעל שם טוב אמר על עצמו. אם הייתי אשתי הראשונה, הייתי עולה באמצע השוק של מש בוז, הייתי עולה לשמיים, בסערה, בסוסי אש בסערה, כמו שעלה אליהו נביא אבל במדבר, אני הייתי עולה באמצע העיר. מה חסר לבעל שם טוב? אשתו הלכה מהעולם הזה. רבי אברהם בן-עזר ואמר שהיה צריך להתפלל להשם ולבקש מהקדוש ברוך הוא שישאיר אותי אשתו לראשונה, אפילו נלך במיטה, שלא תזוז במיטה, רק שישאר בעולם הזה, שישאר בעולם הזה, שיהיה לו שלמות. אפילו אברהם בן-עזר
הגיש חיסרון, שאין לו את החצי נשמה שלו. יש לו, כי כשהיא נפטרה, עלתה לשמיים, הנשמה עלתה לשמיים. אז חסר, אולי לא שלמות. אמנם ברסלב היה חסר לו שלמות. כי היה לו חסר לו את השמה של אשתו הראשונה. אז מי אנחנו? שאדם לא מחובר, אז מה אתה נעשוי? כל אחד יחשוב, אתה מחובר עם הנשמה שלך? לא. אם תלמד טוב טוב, אתה עושה בבריתי שלום, בגן השלום, אתה עושה כל יום תפילה על זה. כל יום הודעות, וישבו נפש ותפילה על זה. כל יום. תודה לשם כל דבר טוב שיש לך בשלום בית, פרע על המשראל שכולם עסקו, תעשה ישבו נפש אם היה איזה קלקול בשלום בית, ולמה? כי חסר לך אמונה, ותתפלא על זה, תפלא על האמונה, ותפלא על זה. תחבר עם הנשמה שיש לך, תתחבר, תבלה על זה. כי כל ההתבודדות, כולה סביב האמונה. אני צריך כל יום להתבודד על כל מיני נקודות של אמונה. כל מיני נקודות. שכל נקודות של האמונה, שאתה מתפלל, בקש מהשם. תן לי אמונה שהכל לטובה. תרמה עליי, כשבוך הוא, תעזור לי, כשבוך הוא. שאני אהיה דבוק בך, אני כל הזמן אהיה מאמין בך. עכשיו אני אומר שיעור, אני צריך לדבוק בך. לא שוכר אותך שנייה אחת. אתה מלמד אותך, התפללתי לפני שתחלתי להגיד שיעור, גם התפללתי בשקט, גם התפללתי לפני כן, וגם התפללתי בהתבודדות שלו על השני, ששם יוריד לי את השפע שלכם, גם התפללתי איתכם קצת. התפללתי, כי השם הוא להיות, שכל זה השם. השם הוא המלמד, השם הוא החונן אדם דעת, השם. כל מי ששומע צריך להיות חובר עם השם, מה השם מדבר איתי עכשיו, מה השם מדבר איתי? השם דבר איתי שאני צריך לעשות שהיית בודדות, שכל היית בודדות כולה תהיה סביבה אמונה. מה השם מלמד אותי, אני צריך ללמוד את זה ולהיות את זה. השם דבר איתי עכשיו, השם מלמד אותי. בכל רגע, בחיים צריך אדם להיות מחובר עם בורא העולם. להגיד תודה, להודות, להודות, הודעה, הודעה, להודות, להודות. הודעה, להודות לשם, תודה לך על זה, תודה לך על זה. אבל ברור על הכיסא שמשב עליו, על הכוסטה שבית עלי, את כבר כוסות עד פעמים, תודה לך, כל, על החשמל, כל דבר, על המכונית, כל דבר להודות לשם, כל דבר ודבר, כל דבר ודבר, כל הזמן להיות להודות ולהודות, ולספר ולבקש, להיות דבוק בשם. האמונה זה רק להאמין שיש בורא לעולם, האמונה זה להיות דבוק בשם. כל הזמן להיות דבוק בשם. זה האמונה. כל הזמן להיות מחובר עם השם. וזה לא, זה אמונים, שזה אמנו אמונה לשון אמונים. צריכים להגיע לעשות הרבה אמונים, עד שזוכים לאמונה השלמה הזאת. בעיקר האמונים זה השעה התבודדות. זה הזמן של האמונים, שעה של אמונים כל יום. זה אמונים, כל מיני אמונים. זכות לאמונה שלמה. זכות לאמונה שלמה. שממש מה ששמחנן אותי, ממש הוריד לי את השפע הזה, השבוע הזה, שכל העיבוד צריך לעשות סביב האמונה, זה נקודה עצומה חדשה שמעולם לא דיברתי ממנה. מעולם. דיברתי פה ושם, אבל לא בצורה שלמה כזאת, כמו שהיו בזמן. זכיתי ככה ששמחנן אותי לראות, שצריך כל העיבוד תהיה סביב האמונה. לבקש על אמונה, לבדות על אמונה. השור של כל דבר צריך לעשות אמונה. אז לעשות תשובה, בפרט על השורש, שהביא אותך למה שהביא אותך. ממש, תחנן, תחנן לפני בו לעולם. תן לי אמונה כשבחו, תעזור לי. אז אדם יוצא שאדם, לאט לאט הוא יתחיל לזכור את השם כל הזמן. לאט לאט, יקרא לו עוד פעם, פה יזכור, פה ישם יזכור. וכמו שאמרנו כבר, אמרתי לכם, אדם מתפלל קצת על שחרית, מתפלל קצת על מנחה, לאט לאט מתפלל קצת על זה, שיהיה לו אמונה, שיעמוד לפני השם, אפילו הוא לא יכול להעריך, אבל הוא זוכר, אני אומר להם, עומד את התפילה קצת יותר מהר, אבל להם אמונה, והשם עומד עכשיו ושומע אותי, ומקשיב לי כל הזמן, ללכת עם להיות את האמונה, לראות איך להיות את האמונה, כל הזמן. אז זה, עכשיו נסביר, מה שהבנו אמר, שעיקר התשובה שישמע בזינו, ידום וישתוק. זה ש... ידום אמרנו, זה האמונה שלמה.
שהוא רואה גם את החסרונות שלו ואת הכישלונות שלו באמונה שלמה. ומה אמרנו אמונה שלמה? יש בזה גם ארבע חלקים. גם אמונה בנשמה שלו, ברצון שלו. אז הוא יכול לשתוק. כשאדם אומר אני לא שווה, אז הוא נופל בעצבות. לא, אני אמנם במקום שלי, במציאות, שאני עדיין בירידה. על מה הרצון שלי? לא להיות בירידה. מה הנשמה שלי רוצה? לא להיות בירידה. המצב שלי היה במציאות שאני כן נכשל בעבירה מסוימת. על מה הרצון שלי באמת? לא, אני לא רוצה את העבירה הזאת. אז הוא יכול לשתוק, לקבל את הביזיון, שעצב את התא זה המקום שלי, אומנם במציאות, אבל כמו שאדם לו את הרצון שלו, מאמין בעצמו, יש לו כוח גם להתפלל שהעתיד יהיה יותר טוב, גם יש לו כוח לקבל את המציאות, אפילו שהיא לא יפה, קבל אותה באמונה. שזה לא, זה שלא שובר אותו. למה אדם נשבר? כשהוא מתחיל לחשוב שהוא לראות שממש את הדימוי עצמי, אולי ממש הוא חושב שהוא ככה כזה רשע, אז הוא נופל לעצמות. מה אני כזה רשע? מה אני כזה רע? נופל לעצמות. הוא לא יכול, להגיע לידום. הוא לא יכול לקבל את באמונה. לכן כשדיברתי שזה קלה היום, זברתי ואני חוזר ומסביר, אמונה זה ארבע בחינות. זה אמונה. לא רק להאמין בבורא עולם. להאמין בבורא עולם, בתורה, בצדיקים ובעצמי. זה אמונה. והשאדם מאמין בעצמו, שהמתחיל מההתחלה של הכל, מתחיל מהאמונה בעצמו. אז הוא יכול בשקלות לשמוע את כל הביזיונות שבעולם. כי אומנם הוא אומר, נכון, מה שאומרים זה נכון. מה שאמרו, למשל שאני טיפש, צודקים. אבל אני לא רוצה להיות טיפש. אני רוצה להיות חכם, אני רוצה להיות דבוק בשם. ושמזכה אותי, תפלל עד שנזכה. נכון, מה שהם אמרו נכון. אמרו שאני כזה, בחינה שאני כזה דבר לא בסדר, צודקים. אבל מה אני רוצה? רוצה להיות כרצון השם. ואני יחזק באמונה, הן בעצמי, ברצון שלי, והן בתפילה, שמאמין בתפילה, שמתפלל ובקש בשם, עד שהוא יגיע לתקן את הדבר הזה, אז הוא מקבל את זה באמונה. שהשם ממש חסדה השם, אור חדש על ציון תאיר. נזכה כולנו במהרה לאורו אמן. אז האור החדש הזה שהשם מוריד, התבוננות הזאת של האמונה, וההתבוננות הזאת ש... שכל העבודה סביב האמונה, זה אור חדש מאוד גדול מאוד. עצום מאוד. ממש. אז מה אמרנו? שהאמונה השלמה, זה להגיע לדרגה שאדם יודע שהכל לטובה. שעל הכל הוא יגיד תודה. זה נקרא שהוא יגיע לאמונה שלמה. שהוא מודה לשם, שבה אתם בשם. כבר דיברנו מזה, וכתבנו על זה. כמה חשוב שאדם קבל עצמו להגיד תודה. שאדם קבל עצמו להגיד נשמת כל חי. אם יש לו איזה בעיה, שהוא יצא מזה ויגיד נשמת כל חי. שהוא יודה לשם. כתבנו. הקבלה של ההודעה בעתיד, גם ההודעה בהווה עכשיו, אני כבר מודה לשם. גם מקבל עצמך להודעה בעתיד. כמה ישועות אנשים, השם נושיע את הבן אדם. זה אחד הדרכים ממש, ממש, כי העניין הזה של ממש ההודעה הזאת, להודות, להגיד תודה לך השם, תודה לך, לשבע את השם, לשיר לשם שירים, לזמר לשם זמירות, נשמת כל חי שזה כזה מין שבע עצום מאוד, מאוד מאוד גדול. זה דברים ידועים. מה אדם זוכה שהוא, הוא אומר, נשמת כל חי, הוא מקבל עצמו להגיד נשמת כל חי, השתבש מולד. אז כל עד יתחזק בעניין הזה של, ממש, יתחזק בעניין של האמונה, בעניין של ההודעה. כל עד יתחזק. ללכת עם זה. ממש. ברוך השם, השם זיכה אותנו חוש של חסד, מזכים את עם ישראל, ויצא דבר חדש. נשמת כל חי, יש בזה פרק שירה, תיקון השכללי, ברכת המזון, וגם קטעים בספר, קטעים חזקים בספר שרה בתודה. קיצור, זה הפרחים זה של הספרדים, המפלים זה של האשכנזים. עשינו, שני נושאים עשינו, כן, אז אדם יכול לשים את זה בכיס שלו, בתיק שלו, יש לו קצת זמן, הוא אומר נשמת כל חי. יש לו זמן, הוא אומר פרק שירה.
תיקון הכללי, ברכת המזון, ספרדים, הכל יש לספרדים, זה הפרחים. דבר אליי, פרחים, אהובי. וזה דבר אליי ממפלים. מפלים, או איזה מפלים, או איזה יופי. משהו, משהו. אומר לכם משהו חשוב. שמעתי מרבי ומורי, רבי יהודי זאב לייבוביץ', שמעתי ממנו, כשהיו, גם בזמנו, היו ממש צרות גדולות לעם ישראל, וגם עכשיו אמרו לי, שאלו אותי, וכל מיני צרות, וכל מיני בעיות של עם ישראל, וכל מיני מפחדות שמפחידים אותם. אמרתי להם, אני לא יודע, אני קיבלתי מרבי ומורי, רבי יהודי זאב לייבוביץ', שכל זמן שאנחנו, אני עוסק, אני, שלום ארוש, עוסק בהפצה, של הספרים בדיסקים של האמונה, לא יש שום צער למסלם. הגאולה תבוא ברחמים. כל אחד צריך להשתדל, לראות, לא בגלל שם שלום, עכשיו רבנים לא חשובים, כולם חשובים, אבל הוא דיבר אליי, הוא אמר אליי, אפילו שיודע שכל העבודה שלי סביב האמונה, כל הזמן סביב האמונה. אז הוא אמר לי, כל מה שאתה עוסק בהפצה, אין מה לדאוג. לכן, כל אחד שהוא לוקח, להתחזק לדעת, כל אחד צריך תמיד להתחזק, לקחת, להפיץ. סיפרו לי עכשיו ברדיו, כל מיני אנשים שלקחו את הספר, את הדיסק של פורים, הפיצו אותו. מה זה אנשים מספרים? איזה פורים היה להם, איזה אור גדול היה להם. ביום סתם נסעתי בני ברק, איזה בחורי ישיבה, משם, מנתיבות, מסדרות, נתיבות, לא שמעתי. אמר, שמענו, עשינו פורים, עשינו שש שעות, עשינו, בהורי ישיבה לתאים. אלה הספרים, הדיסקים, מאירים את העולם באמונה. קמים את כולם מדברים עם השם. תודה והודעה על השיר. ממש, כל הזמן אתה שומע, לכי כל עד יהיה לו. אין, אמרתי לכם, אני חושב, חוזר, אני אומר לכם, שום צדקה לא מגיעה לסוליה של הנעליים של ההפצה, שום צדקה. שום, מוכן לעמוד איתך, להוכיע לך, שום צדקה שתגיד לי שעשית לו, מגיעה לסוליה של הנעליים של ההפצה.